תעשה איתה. בום! איזה חמודה זאת. כן. נשיקה לסבא? נשיקה? כן, אוטו. אוטו. איפה אוטו? בואי, תעמדי פה, תעמדי פה. בום! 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 אמרת שהיא לא צוחקת בקול, אתה רואה? בום! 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 תסגרי. בום! זה יפה? כן, זה עוד מצלם. כן, אוטו. איפה אוטו? כן. יופי של אוטו, נכון? כן. איפה אבא? אבא. לא, אבא לא פה. עכשיו אני כבר פה, החלפתי מקום. איפה אבא? כן. איפה אבא? אבא. אלמה, ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי, אלמה. בום! אוקיי, ביי. איך שהיא צוחקת.